ג'ינג'ר וגרומיקו מתאמים ביניהם גם את מזג האוויר. התלוטטו הבוקר אנשי צוות הזחלם. בכל ימי הלחימה היה הבוקר בהיר, השמש זרחה, הרעות הייתה מצוינת. והבוקר, בוקר ראשון להפסקת האש, ערפל כבד, שאינו מאפשר לצפות קדימה אפילו כמה מאות מטרים. אתמול בלילה עוד רעמו פה כמה פגזים מרחוק, לאחר מכן, אם ייכנס הפסקת האש בתוקפה מלא, נשמעו כאן ושם רעמים בודדים של פגזים, פצצות תאורה עוד העירו את הלילה, אבל הגזרה בכלל הייתה שקטה. הכוח שלנו עודנו בכוננות מלאה, עודנו מבצע את כל השגרה היומיומית שידענו בשעות הלחימה הקשות, וההרגשה היא שנפרס מין ארג דק של שקט על כל החזית, ארג שהכל עדיין מצפים בנשימה עצורה לראות אם יחזיק מעמד או אם יקרה. הידיעות שאנו מקבלים בקשר וגם שומעים בחדשות על התלקחות מחודשת מעברה השני של התעלה מאשרות יותר את החששות מאשר את התקוות, אם כי כאמור אצלנו כאן העבר המזרחי מול האגמים המרים עדיין שקט וערפל. ואתה נדמה כי ההקלטות מאתמול של לחימה, של הפצצות, של הפגזות כאילו מעולם אחר, אך עולם המאיים כל העת לחזור אלינו.